כאן, משהו יקרה כאן, יצא יהפוך לים בשנייה, שמש תעלה בך, יצב מתוך החורבן. קחי לך זמן, תני לגוף למתוח, קו בין סוף להתחלה, לא כדי לברוח, כמו מתוך תפילה. ככה פשוט כי אפשר, ירח נשאר להעיר לך את כל הלילה. ככה גם את יכולה להרגיש שמותר לטפס מלמטה למעלה. פעם את לילה, פעם יום, כלום לא נשאר באותו מקום. פעם את לילה, פעם יום. פעם את לילה, פעם את לילה, פעם יום. ואין זה שוב אותו אלול, לא אותם שברי מילים ולא אותן האותיות. אין זה שוב אותו סיום קציר, לא אותו שופר ולא אותן רוחות. זה לא אותו הנחליאלי, לא אותו רימון, זו לא אותה שריקת הסתיו ולא אותו המון. אין זה שוב אותו אלול, ולא אותם הרמזים. הוא הפעם לא נכנס בשקט, לא בצעדים קטנים. הוא יורד עלינו כנפול כוכב, כמו אהוב שפתע שב. זה האלול היחידי הזה. כעת בתוך הלהט וחרב מתהפכת. זה האלול המתפשט מעומס מלבושנו ומדרך משתרכת. זה האלול החמול, הרחום הזה. פעם את לילה, פעם את לילה, פעם יום. שירן בן טוב. ערב טוב. לך לוקח לי 20 דקות עד חצי שעה עד שאני מתארגנת ומפסיקה לי ההתרגשות. אז אני מאוד מתרגשת. לפני שאנחנו נתחיל את הערב הזה, שכל כולו, קודם כל, לאחת הנשים הכי מעוררות השראה בעיניי, הכי אהובות אצלי כבר הרבה מאוד שנים. היא ילדה בת 40, ממש בת 40, ואני ככה יושבת פה ואומרת לעצמי, זו את שצריכה לשבת פה, ואני הייתי רוצה לשבת ורק לשמוע את כל חוכמתך ובינתך, כל מה שאת עושה בעולם. איך אמר קודם, נדמה לי אלכס קוראים לו, הוא אמר, בתכן מבקשת אני פה. אמרתי לו, גם אני, בתכן מבקשת אני פה. אני חושבת שעוד הרבה מאוד אנשים יגידו את זה. אז אני רוצה קודם כל, לבקשתך, אהובה שלי, יפה שלי, ילדה גדולה שלי, להקדיש את הערב הזה לעילוי נשמתה של אבלין שרה, בת פורטונה ואליהו, הסבתא האהובה של בת חני, שלא מזמן ככה עברה שדה. ובניגוד ולצד זה ולהבדיל, כל כך מזל שנולדת. כל כך מזל שנולדת. כמה טוב שאת בעולם הזה. שמש אינסופית ויופי וענווה ועוד הרבה מילים אני אמסור לך היום בעזרת השם. וערב טוב לכולכם, ותודה רבה על הזכות להיות פה ולשבת פה, לקבל את היופי שלכם,
שלכם ושלכן. ואיתי כאן האחת והיחידה, אחת היוצרות המפעימות, שירן בן טוב. הרי אני מקשר את עצמי לכל השמות והפנים, צדיקים שוכני עפר, קדושים, נחלים נובעים, ניצוצות חוכמה בתחילו ורחימו, בשם האבות והאימהות, אני מפצירה בך תמיר ונעלם, התגלה. עשינו כל מה שאנחנו יודעים, עכשיו תורך. וכבר הייתי די רחוק ממך ולא נותרו לנו מילים לדבר, ורוח סחפה מפרש בודד, בסוף הפכה אותו בודד יותר. מכל חלום ורחש מתעורר וכל עובר, כל מה שפעם היה ונשכח היום הוא לא חוזר. זה רק כל כמד שבאור נחלט שהיום הוא כבר בוער יותר, מתוך שם דרך חזרה והכל עובר. נשמע אתכם קצת. כל עוד יום רודף ליום ולילה לילה, וכל עוד אין חדש על פני האדמה, טוב שרק נשארנו יחד וטוב שיש לנו למי לספר, למרות הכל אין דרך חזרה והכל עובר. צדיקים שוכני עפר, קדושים, נחלים נובעים, ניצוצות חוכמה, תכף שוב אוקטובר, בדחילו ורחימו, בשם האבות והאימהות, אני מפצירה בך, תמיר ונעלם, התגלה. עשינו כל מה שיכולנו, עכשיו תורך. ואת זוכרת איך פעם היינו מול הרוח וכוחה גובר, ואחרי כל השנים הרעות חזרו שנים טובות טובות יותר. כתוב שרק נשארנו יחד וטוב שיש לנו למי לספר. הכל עובר. אז תראו, אולי ככה, אני לא יודעת, לטובת מי שאולי לא יוכל להישאר עד הסוף, חלילה או משהו, אז אני רק אגיד ככה את עיקרי הדברים, אולי את הדבר החשוב ביותר לערב הזה, בתכני, וזה הסמלה שלי. אז זהו, אז קוראים לי רחלי ראובן, ואני בת 53 עוד מעט, ויש לי ילד אחד, אהוב מאוד מאוד מאוד, שבאמת התחתן ויצא מהבית, וזהו. בשם גורלי. בשבילי, בת חני, את אישה שמציירת, מציירת את העולם, חולמת, מציירת, חולמת, מציירת, והמציאות מפציעה. כשעשית לי סיבוב היום פה, באמת הייתי עם דמעות בעיניים ואמרתי לעצמי, אני לא יודעת אם את מבינה, את וכל השותפים כמובן, את הפאר ואת ההדר ואת היופי של מה שאתם עושים פה, בוראים מציאות. וזה חלק מהגורל שלך כפי שאני תופסת אותך, ואני לומדת ממך כל הזמן. בשם גורלי, בשם הנשימה שעוד הולמת, בשם רגליי שצוו להוסיף ללכת,
בשם היופי הנחטף, בשם עמי הנאסף, בשם הבוקר שעדיין דופק עיקש על חלוני, בשם בראשית ברא והנני, בשם מניית החיים שצנחה, בשם ניסיון הכחדת השמחה, בשם העופרים והאיילות, בשם טילי הנמלות, בשם ריח שמנים ובוסם שעוד עולה באפי, בשם הסכין הנעוצה בגבי, בשם החלה ושני פמותיי, בשם אמותיי, בשם הציפור שנוקרת בעץ ומותחת קולה בשירות, בשם שברי הכוס והחופות, בשם ראשי המבקש מחסה, בשם ידיי הבוערות, בשם הסנה, בשם דאבת שריריי, וזה רק אחת מהתמודדויות גוף נפשי, תודה להשם, בשם החיים שרובצים עליי, בשם החלומות והניסים, בשם קדושת העוללים, בשם אבי, בשם האור הבוהק על החור בליבי, בשם כל אלו. בת חנושי שלי, תדעי לך, לא משנה מה יקרה, בשם כל אלו אני עוצמת העיניים ומציירת, מציירת, מציירת צבעים. אמרתי לבת חנושי שהיום אנחנו ככה, זאת אומרת, זו הייתה בקשה של בת חני שזה יהיה ערב תפילות, כי אנחנו הכל ביחד, עוברים את הכל ביחד. כל הטקסטים מעורבים כל הזמן בזה, מזה ומזה. ואני חושבת שעל הרקע הזה, העובדה שאת פה, שאנחנו שרים, שאנחנו ביחד, שאנחנו מחייכים, זה דבר עצום, זה ניצחון עצום. אז קצת אספר לכם על מאיפה אני מגיעה. תראו, אני הלך לי לאיבוד, מצאתי, אבל הלך לי לאיבוד הסטנד. עכשיו, ברגע האחרון שבאתי, הביאו לי סטנד. הסטנד הזה מאוד אקטיבי. זאת אומרת, יש לו אישיות משלו, והוא נרעד מהעובדה שאני יושבת כאן, והרבה פעמים השורות מופיעות לי כאילו מספר פעמים בו זמנית. אז אם אני מבקשת סליחה ומחילה, בסדר? כי מוחקת, תמחקו לי. טוב, אז למה? כי באתי לקחת את הספר ואני פתאום כזה... לא יודעת, יש מקומות שאני מצחיקה יותר, אני לא יודעת, כאילו אולי... זה לא, זה... כן, לא יודעת. זה נראה קהל. כן. מתפוצצים כאילו, מתפוצצים. בדרך כלל בשלב הזה זה כבר... כן, זה כבר רוצים לעמוד. ולא יודעת, הפעם כאילו... לא יודעת. אולי חריש רגועים, אולי חריש כזה יותר משמרנים מסורתיים. כן, גם לא... כאילו, אפשר עכשיו עם סמלה, נצנצים, ברור, לא מסרים נפש. מה זה הפרחים האלה? זה מה אם זה נשאין? זה תראה, זה בדרך רגע כלל, כאילו פה כבר אנחנו קופצים. אנחנו כבר, כן, ממש כאילו צריך להפיר. אל תשירו, אל תהיו כאלה, נתן לי הרגשה של אהודה, אתה יודע? אכיל על האם, אכלה פניו, ושאלה ממנו, מה נרשון אשר המפתח מפה. השיר הזה ויעל הנוף בעד מפעליו, כי לאדם מאכל לב ומהשם ענה לשון אשר שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. סבתא שלי הייתה פמיניסטית מזרחית שנמצאת רוב היום במטבח. אני זוכרת, הייתי נערה צעירה כזאת, יום אחד באתי, גרה באבדון שם במושבים בצפון, כל המשפחה שלי מפונה כבר כמעט שנה, ואני זוכרת שיום אחד באתי, הייתי נערה, וסיפרתי לה, לא הייתי מספרת לאמא שלי, הייתי מספרת לה כהנת, אמרתי לה, סבתא, יש לי חבר.
הסתכלה עליי, עיניים כאלה נוצנצות, וזה משם, הבנתי, זה מזה. אז היא אמרה לי, תראי יא בינתי, אני לא אשכח את זה. מפה עד פה, מה שאת רוצה. אבל מפה עד שם, לקח לו לחתונה יא בינתי. ממש מרגישה עודה. ואני ממש יכולה כבר להסיר, פשוט להגיד חם, פשוט. אנחנו רוצות להעניק לך שיר יפה יפה, ששירני תבצע, ושלא אני כתבתי. פשוט איזה מישהו בא קודם, לקח את המילים וכתב אותם קודם. שמעתי שהלב שלך קורא לך, מזל טוב יפה שלנו. צמרת צד לטרוף את העולם, זה לא תמיד פשוט וכמה זה יפה לך לבקש, להתעקש על מה שאת. נכון שהרחוב בחוץ קצת משוגע, זה ג'ובל מסוכן ומאיים, וגם כשהוא ייתן לך מכה ועוד מכה, את חזקה כמו לביאה ואת תדעי להילחם. את חזקה ואת תדעי להילחם. לכי עכשיו לזרוק כמו שמש, יש לך כנפיים, תעופי רחוק. לכי עכשיו בלי פחד, ואם זה איחר קצת, מנגנה שכתבתי תחזיק לך את היד. רגע אם תישאר לבד כל כך, אז תדעי שתמיד יש לך אותך. אולי תתעייפי שם על הדרך, יש נפילות וזה יכול לשבור, זה יכול לשבור. מי שתאהבי כל כך ישכח קצת לפעמים, זה מרסק את הלב אבל זה יעבור. יש לי טקסט שנקרא אנחנו הדור, וכשישבתי לכתוב לך ברכה נזכרתי בטקסט הזה ואמרתי, זו את. אני לא אקריא את כולו, אבל קטע קטן ממנו. היה דור שבא לכאן לבנות את הארץ, לסלול לנו כבישים ולחרוש אדמות לרגלינו. אנחנו הדור שבא לבנות את הלב, וזה מה שאת עבורי. לתקן את הנפש, להאיר את חשיכות האדם. אין דבר בעולם שנותן לאדם כוח, עוז ותקווה יותר מן המשמעות מדוע אני קם בבוקר. אנחנו דור שבא לומר אין מנוס מעצמנו, אין לאן לברוח מן ההרגלים שלנו, אין יותר את מי להאשים. אנחנו דור שקיבל חסד לעשות תיקון עולם בתוך עצמנו ולהפסיק את המלחמות שהנפש שלנו ידעה עידן ועידנים. ואני קדה לך קידה, ואני נושאת אלייך עיניים, ואת נותנת לי תקווה כל כך גדולה שכל כך יכול להיות פה טוב. אנחנו הדור שמבין שהתמכרנו למרוצים, לבריחות, להרס עצמי. אנחנו הדור שהעם הוא המפתח לשינוי. אנחנו המפתח לשינוי, שניקוי הנפש מנגעיה היא התקווה לשלום. אנחנו הדור של הרוח, של הכיסופים לחוכמת האימהות. שימי לב לטהורי הלב כמוך, לגבוהי השמיים כמוך. אמא שלך פה? ואבא? פשוט רציתי להגיד להם, אני תמסרי להם, הם עשו עבודה ממש טובה, של מיצוי החומר עד תומו, של חזרה לקהילה כמוך, לשכנות, לחברותה כמוכם.
אנחנו הדור של גוונים, של מרבדי צבע, של שונות, של כל הקשת בענן. אנחנו הדור שמבקש סליחה ומחילה על מה שאנחנו מסוגלים לעולל לעצמנו. אנחנו הדור שהפסיק לבקש שלום בחוץ והתחיל לעשות שלום בפנים. אנחנו הדור כמוך ששב לשפת הלב ולהבנה שיש רק מקום אחד לצאת לעבוד בו. אתם יודעים איפה הוא? עשינו עכשיו לימוד מאוד מאוד ארוך. המקום הזה הוא רק בתוכנו. וכמה טוב שיש תוך כזה כמו שלך, אתכם. אם תרצי גם להחמיא לי אחר כך, אז זה בכיף, כי את הדור הזה תדעי שתמיד יש לך אותה. תודה רבה. עכשיו בלי צחוק. אני באמת באמת מודה לכם. אני המון זמן לא הופעתי. התכנסתי לי בבית יותר ויותר. אז להיות פה איתכם הערב הזה ולתת משמעות לסמלה המנצנצת הזאת. ברצינות, זה לא היה להצחיק אתכם, אל תצחקו, זה היה אמיתי עכשיו. הבנתי את הקטע, איך לעשות את זה. וזה באמת מרגש אותי. זה ממש מרגש אותי. אז תודה. כחותם ניצבת אני לפניך הלילה הזה מכל הלילות, ואומרת לך הנני. אומרת לך כן, אומרת יכולה אני. כחותם הלילה הזה, אחרי שפרקתי את משפחתי לפני 12 שנים, ואני לא רוצה שאף בית יתפרק יותר. אף בית. זה לא היה לי קל שתדע. ואני הבטחתי שאני אעשה כל שביכולתי. וגם אז, עדיין, אני אומרת לך כן. אומרת לך בוחרת אני אחריך. אני פשוט אני אומרת כן. אני אומרת כן. אני אומרת כן. גם כשאני קוראת תחת נטל והעולם כואב לי בכל הגוף, אני אחריך ואני אומרת כן. שירני, מה את אומרת? גם שהוא נתן לך את ההתמודדות הפיזית שלך, מה אמרת לו? הכל מתחיל מהאימא, תדעו לכם. עשי קרבה בליבי אימא, שלא אצטרך אחר כך חיים שלמים לחפש אותה בלב של אחרים. אם אני גורמת לכם לאיזושהי אשמה, תגידו ואני מיד ממשיכה. עשי בי קרבה שלמה אימא, שלא ילמד בטעות, שמגיעים לי רק פירורי אהבה ושנים ארוכות. ההלך מפירור לפירור, רעבה כל כך להרגיש, ושבעה כל כך מלא להצליח. עשי קרבה בחום גופי, מה שידע אחר כך כל ימיי, ובזוגיות שלי, ובאהבות שלי, ועם הילדים שלי. שידע כל ימיי לחבק חזק, בלי רווחים של פחד.
שאדע כל חיי שאני ראויה, שאני כל כך ראויה, וגם את ראויה, כל כך, וגם אתה. ראיתי שאתה צחקת מכל בדיחה שאמרתי, ואני מאוד מעריכה את זה. זה כזה הרגש זולת מדהים. אתה נשוי? אז אחר כך. כי אתה ראוי לי. גם אתה. גם את ראויה. כל כך ראויה. שידע אחר כך כל ימיי לחבק חזק בלי רווחים של פחד. שידע כל חיי, שתדעי כל חייך בת חינוש עד 120, שאת כל כך ראויה. ילדים בחושה, יסחקו תופסת ונבלדדה בין השדות. עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה. עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה. אין חגיגה בלי אורה. אין חגיגה בלי אורה. וואי איפה תגיד לי איפה העוגה שלי? איפה העוגה? אני ממש רוצה לך, בתכנו שאהובה ויקרה, מזל טוב, כל כך משמעותי ומרגש. אנחנו פוסעות יחד בלימודים של רחלי ולומדות ממנה אל איך לחיות את החיים בצורה מיטיבה, איך לראות את הקסם מאחורי רוחות החיים, איך להביט בניצוצות האלוהיים שנמצאים בכל פינה גדולה ומוגדרת. אנחנו לומדות דרך המילים ודרך הנשימה, דרך ההקשבה, דרך העצירה, דרך השליחה, בעיקר דרך אנחנו רוצות להחליט את דרכתנו רגע עכשיו ליד מי שהיית וברכיב שלום את מי שאת נובדת להיות. לקראת העשור החדש אנחנו מבקשות להגיד את המתנות המופלאות שיש בה, להודות עלייך ולברך אותך ביכולות הנדירות שלך לגעת בכל כך הרבה ילדים ואנשים, להשפיע ולהגיע לעולמם בצורה טובה וחזקה.
את כמו מגנט שממגנט אליו את כל מי שזקוק ללב הטוב והמעשים שלה. כמו פרח ריחני שמושך אליו את פרפרי החיים במזון מזבש ליבך. אנחנו מביטות נפעמות מדרכך כל פעם מחדש על הנתינה האינסופית שלה למען הקהילה והמשפחה. נותנת ממעמקי הלב והנשמה השראה לכולנו. אנחנו רוצות לברך אותך קודם כל בבריאות, באנרגיות טובות ומאוזנות, בצחוק, בקלילות, בחוסן פנימי, בשמחת החיים, באמונה עמוקה וגבוהה, בחיים שמתגברים על כל הסערות בשם האישי. וכן נשמח מדהים לעזור לעולם, המשיך להיות הכסל שעל בדרך שתתקדם. ולסיום כמה שורות שנראה שרחלי כתבה במיוחד עבורי. אשרי האישה שפוסעת בעולם בידיעה ובאומץ לב, פרייה נותנת יום יום ואורה מניחה על כל לב. אשריה שמסכימה לחיות וכל שתעשה תצליח. אוהבות אותך מאוד, איתך לא.